diamonds. The diamonds. The diamonds. Diamonds. The וקצת רומנטיות, סרט של קומדיה, כי גם באתם קצת השתעשע איתי הערב, נכון? ואם אין את כל הפרמטרים האלה, סרט לא יכול להיות מוצלח, הוא לא יכול להיות שבר קופות. ולכן אני פה, נעמדת על הבמה הזאת, גאה ומרוגשת, לספר לכם את סיפור חיי. בסוף ההרצאה, כל אחד כשלעצמו ייקח את התסריט שהוא הכי אהב. אתם רוצים להיות רומנטיים? קחו את הסצנות הרומנטיות שלי. רוצים את הדרמה שלי? קחו את הדרמה. תזרמו. אבל הבטיחה לכם שבסופה של ההרצאה הזאת, כל אחד יצא מפה עם משהו אישי משלו. אז אני אתחיל. לכל מי שלא מכיר אותי, ובאמת רק יודע מהאינסטגרם, אני אביבית בר זוהר, נולדתי לאבא משה ואימא אתי. יפה. יש פה בקיאות בקהל, אהבתי. זה הצופים האדוקים שלי בסטורי. אני בת ל... אני משפחה עם 5 בנות ובן. אבא שלי כשהייתי ילדה היה רב. תמיד קראו לי הבת של הרב. כן, כן, אמנם אני לא נראית, אמנם תמיד אתם רואים אותי קצת חשופה, באינסטגרם תלבושות לא נורמטיביות, אבל זאת אני. גדלתי בבית מאוד מאוד שמרני. אני הייתי באולפנה דתית כל החיים, עם חצאית כחולה עד הרצפה, חולצה מכופתרת תכלת, צמיים ללא תוספות שיער, שיער טבעי בזמנו היה, עד הישבן, באמת מתוקתקת, מתוקתקת בסטייל, אבל סטייל של אולפנה. ככה באמת כל הסיפור שלי התחיל. יש לי אחיות קסומות, שהחיות שלי בעצם הן החברות הכי טובות שלי. כי כמו שאתם יודעים וכל מי שמכיר אותי, אין לי חברות. לא גדלתי בבית ספר עם חברות, אף אחת לא באמת רצתה להיות חברה שלי. והיום, תראו כמה נשים יש פה היום, ואני באמת כל כך מתרגשת מזה שאתם פה ובאתם להקשיב לי. גברים, אני גם מתרגשת מכם, שלא תטעו לרגע. אבל באמת מרגש אותי שדווקא המין הנשי נמצא פה, מחזק אותי ואוהב אותי. אז גדלתי באמת בבית מאוד מאוד שמרני, אימא מדהימה, שלא נתנה לי אף פעם לרכב על אופניים. אני לא יודעת לשחות, ועד היום אני בת 37 ואין לי רישיון נהיגה. כל מה שאתם מבינים זה כל זה קרה בזכות אימא אתי או בגלל, אני לא יודעת אם זה בזכות או בגלל, אבל זה קרה בזכותה.
כשהייתי ילדה בת ארבע, הייתי הולכת לגן עם אודם אדום. סיפור אמיתי, יש תמונות הוכחה להכל. כל בוקר, נכון אימא שאני נמצאת פה בשורה הרביעית, אימא אתי. כל בוקר, אודם אדום לגן, כפפות, כובע ושמלה. לעולם לא שיחקתי בחול, באחד הימים פגשתי את הגננת שלי, והיא סיפרה לאימא אתי שהרבית אף פעם לא רוצה לשחק בחול. הייתי דיבה, הייתי ליטל פרינסס מגיל קטן קטן קטן. יועדתי להיות דיבה. כן, נכון אימא לב. זה מרגש. ואז גדלתי במהלך השנים, ועדיין הייתי דיבה. תמיד החלטתי שאני אהיה מפורסמת. לאחותי ברידג'יט, סתם קוראים לה רונית, אני מכנה אותה ברידג'יט והיא כועסת עליי, ובכלל קוראים לה שם אחר, היה יומן. ביומן הזה הייתי רושמת תאריכים ספציפיים ומדויקים, מתי אני הולכת להתפרסם. מתי אני הולכת להיות מפורסמת, אני ידעתי. אני ידעתי שאני אהיה מפורסמת. אף אחד לא האמין בי, אבל אני ידעתי, לא עניין אותי גם מה אומרים. בגיל 4.5 גילו לי מחלה שנקראת FMF, לכל מי שמישהו יודע מה זה, בעברית שחר וקדחת ים תיכונית. המחלה היא בכבד, יש לי לב מוגדל, פי 1.5 משאר בני אדם, ואני נוטלת כדורים 4 ביום. זה מחלה כרונית לכל החיים. מה שהמחלה הזאת אומרת, זה שבעצם יש לי דלקת פרקים, ואסור לי לעמוד קשה ואסור לי לעבוד. אז אני אמרתי דבר כזה, אוקיי, אלוהים החליט, לא, באמת, אני לא התפתחתי עם אלוהים, חבר'ה. אלוהים החליט, אביבית, נתת לך את המחלה, שתי בבית, לא צריך לעבוד, לא צריך לתרוח, יש לך דלקת פרקים. וככה היה, באמת אסור לי לעשות מאמץ פיזי, היה לי פטור מהבגרות בספורט, כל דבר שכרוך בספורט מסיבי, לא קרה. עד היום, כן, דרך אגב, זה לא שמשהו השתנה במהלך השנים. ואז, גדלתי. ובגיל מסוים, יום אחד, וזה סיפור לי מה שאני זוכרת אותו, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל זה ככה משהו שחקוק לי בזיכרון בגיל 12. זה בעצם עשה לי את הטוויסט בראש. בגיל 12 הלכתי עם אמא אתי לטייל בעיר. בזמנו, היה לנו בהתחלה הרבה מאוד כסף, והייתה תקופה גם שלא היה, וזה בסדר, כמו בכל מקום. ונורא רציתי קולה. היה לאמא שלי ארנק שחור קטן, כמו של פעם, של הסבתות, מכירים את הארנקים הקטנים השחורים? אז כזה. ונורא רציתי קולה. ולא הייתה את האופציה לקנות קולה. ואותו רגע, הבנתי דבר נורא פשוט. חזרתי הביתה, נכנסתי למיטה, וידעתי שלי לא יהיה מחסור יותר. ידעתי שמתישהו יהיה לי כסף, ואם אני לא אשיג את זה דרכי, אני אשיג את זה דרך אנשים אחרים, אבל כסף יהיה. לא עניין אותי שום דבר. זה היה בגיל 12. גדלתי, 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 בגיל 18 השתתפתי בתחרות יופי. זכיתי מקום שני מלכת החן אמנם, מקום ראשון זכתה סיגלית בן דוד, היא הייתה 1.70 מטר, אני ככה, אם הייתי יצרה אותי ב1.60 מטר, ומפה לא צמחתי, וככה נשאר, היא זכתה מקום ראשון, אני מקום שני, מלכת החן, והבנתי שאני ככה יפה, אני חמודה כזאת, אני יכולה לעשות מה שבא לי עם היופי. אז בגלל זה גם לא עניין אותי אחרי זה גם ללמוד שום תואר, לא השתמשתי עם השכל שלי, יש לי מוח מתמטי. לא עניין אותי, החלטתי שאני פשוט יפה ואני אשיג הכל. אני לא צריכה שום דבר. ואז התגייסתי לצבא. הייתי בגולני. בחורה יחידה, פקידה פלוגתית מסעת 13. 700 גברים. בנות, תדמיינו את זה. 700 גברים ואביבית מתמששים אחת קטנה. זה מה שהיה. הייתי מבשלת שהם עושה להם טיפולי פנים. יום אחד אחרי מסע קומטה, המפה בא מתחיל לצרוח עליי, שרוצה לשלוח אותי לכלא. עונש, מה עשיתי, המפקד? את הופכת החיילים לכוסיות. אמרתי, לא, אני לא, אני מדבר. אני הייתי מורות להם קרים, עושה להם טיפולים. ממש, הייתי באמת אימא אביבית, אימא קטנטונת כזאת, מחמודה. ואז השתחררתי ככה מהצבא. בגיל 23, פתחתי קונדיטוריה. בזמנו הייתי צריכה להביא גם כסף הביתה. התחלתי להסתובב ברחובות, חברת חשמל, קופת חולים מאוחדת, והתחלתי למכור עוגיות, הייתי קונה קופסאות חד פעמיות, ופשוט מוכרת עוגיות, להביא כסף הביתה, וזה טוב, לא? זה בסדר. בגיל 23, פתחתי את הקונדיטוריה שלי, העופה היפה. כשטעם ביופי, נפגשים. אנשים באו, אני יכולה להגיד לכם מכל הארץ, כולם רצו לדעת מי זאת העופה היפה שקמה ומבשלת ואיך היא נראית. במיוחד גברים, גברים נורא נורא הסתקרנו. ובאמת המטבח שלי היה חצו לשתיים,
חצי מחירה, חצי אפייה. כולם הסתכלו עליה ואמרו שאני לא הופעה, כנראה שאני קונה מאיזה מקום ומוכרת. לא האמינו לי שאני עובדת. ולכן אבא שלי שבר את הקיר, בזמנו אבא שלי היה קבלן שיפוצים, והייתי הופעה לעיני הלקוחות. וזו הייתה הקונטורה שלי. במהלך חיי יצאתי עם הרבה דבילים, לצערי הרב. לא, באמת. זה הסיפור שלי, אני יצאתי עם הרבה דבילים. אבל הדביל הגדול מכולם, באמת, נקרא לו בית. ככה לא בא לי להכפיש את שמו. בית, תזכרו את האות בית, בסדר? הגדול מכולם הוא בעצם שינה והפך אותי למה שאני היום. וזה הסיפור. יצאתי עם בית כשבועיים. היינו סיפור אהבה מהטלנובלת. אני אומרת לה, אמא, זה אהבת חיה, אמא, זה חתונה. די, אביבית, את אומרת את זה על כל בחור שאת יוצאת. לא, אמא, אני אומרת לך, זה אמיתי, תקשיבי לי, זה חתונה. טוב, מאוהבים, מאוהבים בלגן. תפרן שלא היה. שקל ברמה של לשבת איתי בבית קפה. לא אמרתי לה עכשיו לא לואי ויטון ולא רולקס. ברמה נורא נורא בסיסית, ללכת איתי לבית קפה לא היה. אחרי שבועיים אמרתי לו, בית חמוד, לא יקרה. אני חוזרת לאם הייתי ולאב המושני, אני חוזרת לגור איתם. אני לא רוצה את הקשר הזה יותר. עכשיו בית היה נורא נורא אובססיבי אליי. אמר, אין לו נשארת איתי, אין ללכת. אחרי שלושה ימים התקשר אליי, אמר לי, בית קומי, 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 אנחנו הולכים לעשות לך קניות. קניות? ואיפה יש לך כסף לקניות? אני הולך לכסף לקנות לי קינדר בוינו בקיוסק. על איזה קניות אתה מדבר, חמוד? טוב, קומי, קומי, קומי. בא, אוסף אותי, הוא היה גם בפתח תקווה. שם לי בתיק, שימו לב, עשיריות וחמישיות. שום שטר לא היה באופק. שם לי את זה. ופשוט אמר לי, יאללה, בואי למסע שופינג. אמרתי, טוב, נו, מה יכול להיות? קמתי. אומרים לכם שופינג, לא תקומו. קמתי. ואמר לי, שנייה, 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 אני עצירה. לפני שאני הולך לעשות שופינג, אני צריך שנייה לשלם איזשהו חוב בחברת פלאפון בפתח תקווה. טוב, יש לו חוב, בן אדם של חובות, לא נשלם, נשלם. עצרנו, בסניף בנק בפתח תקווה. פתאום, כמו בטלנובלת, סיפור אמיתי, משטרות. ניידות, עוצרים אותי, עוצרים אותו, מפרידים כוחות, ואני בצרחות! לא אמרתי את השם, נכון? וזה, בצרחות, ומפרידים בינינו בבלגן, ועוצרים אותי באזיקים, מה אני אגיד לכם, איזה פושעת של המדינה? עוצרים אותי באזיקים, מושיבים אותי ערב ל"ג בעומר, 23 לחמישי, אני לא אשכח את זה, כי בערב היה לנו עליה של משפחה. את, ככה הוא עושה לי, עשית שעד מזוין עם חבר שלך, לא! לא! אמרתי לו, אין בעיה עם השוד, אבל מה זה מזויד? שאני רק אין לי בעיה, תסביר את זה שוטר, לא הבנתי. טוב? מה מסתבר? למי שלא יודע, שוד מזויד זה עם נשק. קמתי, איך שאני ככה עומדת, הייתי עם סימנת מיני חומה, לא אשכח אותה אינדיאנית בחיים, מיני מיני, אמרתי, תסתכל טוב טוב אדון שוטר, על זה. זה נראה לך יעשה שוד מצוין, נו באמת, די, בבקשה, טוב, עשו לי שוטר טוב, שוטרה, הביאו לי שוטרת, את, תהינו דוגמנית של נבט תרצה, אמרתי, מה את אומרת, דוגמנית בנבט תרצה, ושישמה, לא, אין, מפה לשם סקנדל עד 12 בלילה החזיקו אותי ערב ל"ג בעומר, בסוף, הסצנה הסופית הייתה, שהדביל הזה, אני אמרתי לך שהוא דביל בתחילת השיחה, שמו אותו עם הזיקים בעיניים וברגליים, ואותי עם הזיקים בעיניים וברגליים, והעבירו אותנו אחד עם השני, ומה הוא עשה? הודה! מה אתה מודה? עכשיו אני גם לא ידעתי, הוא גם לא הכין אותי לפני כן שהוא עשה שוד, הוא פשוט הודה. טוב, אני עכשיו צריכה להתמודד. אני כמובן השתחררתי, לא הייתי, זה היה בדיחה כנראה להשאיר אותי שם, לא הייתי קשורה לשום דבר, אבל מה עשיתי? לקחתי על עצמי מצפון שהבן אדם הזה עשה שוד כדי לממן את השטויות שלי. ואז לקחתי לו את עורך דין מספר אחת בארץ, שרון נהרי, ואני מימנתי אותו 20,000 דולר תיק. כן, כן, חביבי פרסור, מימנה גבר, 20,000 דולר, טוב. שנה שלמה. הנה אמא שלי ידעה כל המשפחה, שנה שלמה הבן אדם יושב במעצר בית אצל ההורים שלי, חתם ערבות 50, המשפחה שלי חתמה ערבות 50,000, ואני מאכילה אותו,
מלבישה אותו, מממנת את הסחירות של אמא שלא צריכים גם סחירות, אוכל ועורך דין. אין בעיה. טסתי לשוויץ, בזמנו הצטלמתי לקטלוג תכשיטים, בציריך. הייתי צריכה להביא כסף והייתי עובדת ברמנית. כל היה, רגליים שלי היו מתנפחות. הסברתי לכם למה, המחלה ה-FMS. ואסור היה לי באמת לעבוד, אבל הייתי צריכה לעשות את זה. יום אחד מתקשר על הידית שלי, אמר לי, ידית, את יודעת שבית עכשיו במועדון? עכשיו, איך הוא יכול להיות במועדון? יש אזיק אלקטרוני, הוא לא יכול להיות במועדון. הדביל הזה שם את האזיק על הכלב שלו, כנראה זה לא, כן? ופשוט ברח שאני בכלל הולכת לממן לו את החיים. במשך שנה אני מימנתי אותו. מאותו רגע, חברים וחברות, מאותו רגע אמרתי לו ככה, תקשיב טוב ותקשיב טוב חמול. סע, סע, גזגז, לך, צא לי מהחיים. הלכתי למשטרה, הוצאתי את המיקום שלו מאימא שלי והעברתי אותו לאימא שלו לפתח תקווה, ופשוט לא יכולתי לראות הבן אדם הזה בחיים. ומאותו רגע, חבר'ה, נולדתי. מאותו רגע, מדינת ישראל, אני החלטתי שאני לא מממנת אף גבר. תביאו את פרד פיט, אשטון קוצ'ר, טוב, לא מעניין אותי בכלל. אני גמרתי לממן גברים חמודים. נגמר הסרט, מאותו רגע. מרגע זה בהלך, נולדה אביבית ברזור שכולכם מכירים. זאת שרוצה שיממנו אותה. זאתי שאתם קוראים לה בתקשורת גולדיגרית, שחובבת כסף, וזה לא נכון. אני גם אוהבת זהב, אני גם אוהבת יעלוקים, כסף, לא זה כסף, כסף. אתם תהיו ספציפיים. טוב, מפה לשם, רגע, יפה. מפה לשם החלטתי שמגיע לי. מגיע לי לחיות טוב. מגיע לי שגבר ידאג לי. מגיע לי שגבר יפנק אותי. מגיע לי לקבל את כל העולם. אני המלכה, אני יותר לא מאמנת גבר, שקל, תקשיבו טוב, עד היום, אני ב-37, זה היה בגיל 10 שנים אחורה, שקל גבר לא ראה ממני, אתם מבינים מה אני אומרת לכם? שקל, וגם לא יראה, זו הקלה. טוב, עברו השנים, עברו השנים, הבנתי שאני יכולה לעשות מה שאני רוצה, ונכנסתי לאח הגדול. עכשיו באמת אני צריכה שתבינו למה נכנסתי לאח הגדול. כמובן שתגידו, אביבית, את רוצה להיות מפורסמת, את רוצה להיות מפורסמת. נכון, ידיים, זה היה החלום שלי, אני לא מכחישה. אני נכנסתי לאח הגדול בגלל עוד דביל. יפה, שין, יפה, מי אמר פה שין? לא, אלת, פריציה. בגלל שין. מה שין עשה? שין היה בעייתי עם מאבטחים, משוגע. בקיצור, יום אחד נפרדתי ממנו, הייתי בבית ברחובות, הייתי גרה ברחובות בזמנו, הביא נבוט. הוא החליט שהוא שבר לי את הדלת עם נבוט. בסך הכל גבר לגיטימי להתחתן איתו ונורמטיבי, וניסה לשבור לפרוץ את הדלת, כי אביבית בתוך הדלת והוא מחוץ לדלת, מה צריך לעשות? לפרוץ. ובאמת כך היה באותו רגע, באמת, כמו משמיים, מלאך משמיים, סתם בשעה 2 בבוקר, אודישנים לאח הגדול. אמרתי, יו, אני לא מאמינה. זה גאוני, זה הבית היחידי שאני לא יכול לפרוץ אליו. אני הולכת לשם. זהו, אני הולכת, באמת, אני נשבעת לכם שזה מה שהיה. מאוד פחדתי ממנו. זו הייתה האופציה היחידה שלי לברוח מהדבר הזה. ופשוט אמרו לשלוח מייל. עכשיו תשאלו אותי היום, אביבית, את יודעת לשלוח מייל? לא. בריג'יט שולחת לי את כל המיילים. אני אין לי מושג עד היום, בשיא הרצינות, איך נשלח המייל? למחרת על הבוקר, שלחתי את זה ב-2 בבוקר, 10 בבוקר טלפון, אביבית, את יכולה להגיע ב-12 לאודישן, היה לי שעתיים להתכונן. אין בעיה. שמתי צמא, ולקחתי תיק לואי ויטון, לבשתי אוברול אוף-וייט, ונכנסתי לי. אני נכנסת, יושבים כולם בכיסאות, שורות, בא איזה גיי חמוד, אמר לי, את אליי, אותי טוב. באתי אליו, פותח את הדלת מספר 5, היא הייתה בסוף, פותח למושיקו, אמר לו, מושיקו, זאת בשבילך, תהנה. מאותו רגע ידעתי שאני הולכת להיות באח הגדול. קשרתי לאמא, הייתי אמרת, אמא הייתי, אני באח הגדול. די, אביבי, כל הפעם, תפסיק יחוד בסרט, די, כל כך ששת מפורסם, אני אומרת לך, אמא, אני אומרת לך, אני הולכת לאח הגדול. לא הבינו לי, את המשפט, אביבי, את חיה בסרט, הייתי שומעת לפחות, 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 פעם, פעמיים, שלוש בשבוע. לפחות, מינימום. כי באמת, העולם שלי והחיים שלי לא היו נורמטיביים מגיל קטן. אני חלמתי שאני בכלל נסיכה מהאגדות. אני חיה בלילה-לנד שצריך לבוא נסיך ולנשק אותי שאני אתעורר לאהבת אמת, כי רק נשיקת אמת
מהירה באמת את הנסיכה האמיתית. באמת, אני חיה בעולם שהוא לא עולם. אבל אתם יודעים מה היופי שלי? שאני מבינה את זה. אני מבינה שאני חיה בסרט. אני גם מודה בזה. אף פעם לא תראו אותי מכחישה בתקשורת שאני לא חיה בסרט ואני ככה ואני זה. לא! זו אני. זו הקלה, כמו שאמרתי.